30 מעשי אלימות כלפי 9 ילדים, כולם בני פחות מ3, חלקם בני כמה חודשים בסך הכל. את כל אלו תיעדה מצלמת האבטחה בפעוטון ביישוב צורית. משיכות בידיים, הרמות בכוח, התחה במזרן וטלטול בסלקל. כל אלו נקלטו בפרק זמן של כחודש ימים בסך הכל. איך בן אדם, בן אדם, בן ייצור אנושי, מסוגל לקחת ולטלטל בטרמפולינה כפי שנראה בסרטים? אם את לא מסוגלת להאכיל, לחבק את הדבר המדהים, הטהור הזה שאנחנו שמים ומפקידים בידייך, אל תהיי שם. מסתכלים על הנכדה ובוכים מתוך המחשבה מה עבר על הנכדה שלנו. לבית משפט השלום בחיפה הוגש היום כתב אישום נגד שייחה עדן וסובחי הסוואד. 3 סייעות בפעוטון, אחת מהן עבדה במקום למעלה מ3 שנים. מבחינתי זה תענות תשונה, זה לא תקיפה. התיק הזה, ההר הוריד, עכבר בסוף. ההורים הביאו היום כעס על כך שלאחר התלבטות הוחלט להגיש את כתב האישום בסעיף של תקיפת חסר ישע, ולא בסעיף החמור יותר של התעללות. אני לא שופט, אבל מהעיניים שלי זה נראה כמו התעללות לכל דבר. יש פה תינוקות שעשו להם דברים מזעזעים. השופט, היינו כבר ב3 דיוני הארכת מעצר, השופט פעם אחר פעם אומר, אני מזועזע מהסרטונים האלה, לקחו את זה מכאן, אני לא יכול לראות את זה יותר. מכת מדינה, אנחנו רואים שהאירוע הזה זה אירוע שהוא לא אחד, לא שתיים. אנחנו פוגשים את האירוע הזה כמעט כל שבוע במקום אחר בארץ. אני חושב שהגיע העת לעשות פה איזושהי עצירה מוחלטת של המגיפה החמורה הזו. חלק מבני משפחות הפעוטות סיפרו שהבחינו בהתנהגות חריגה, אך לא העלו בדעתם שמקורה באלימות שחוו הילדים בגן. כשמתחילות להידלק הנורות האדומות, תבדקו. זה לא תמיד השיניים כמו שחשבנו ולא הכאבי בטן. תבדקו. גם אני שמחתי ב100% על צוות הגננות. וגם אני הייתי בטוח שב100% דבר כזה לא יכול לקרות ביישוב שלנו. גם הדיון היום היה מתוח למדי ונרשמו בו חילופי דברים בין ההורים לבין אחד מעורכי הדין. השופטת העריכה את מעצרן של הסייעות הנאשמות עד להחלטה אחרת. הדיונים במשפטן יחלו בשבוע הבא.